התחלתי לצלם. אני מרגיע אחריו. זה שמן, הוא מסתכל עליי. זה שמן, ומכוער. איפה את? אתה מסתכל עליו? כן. פתאום זה רק המיני בוס, ויש בוס וואי. נראה לי שזה הולך לקרות. רוצה שנהרוג אותו? זבוד. let's go. דודה. לא רשום שזה מיני בוס. smell enemy kill. אוקיי. ראול. זה מהעתק חפרדה. אני מאחור, אני אהיה מאחור. what the fuck? זה אמרתי. פויזן. ראול 85% HP. מהר, תתחמק מהתקופות שלו! אני קוראים משהו עם המאחר. זה מזל שיש לי את השילד, אני אומר לך. איזה פייל, הוא מתחמק. וואו. סטן ראול. אבל הדרך לחכות לסטן ולתקוף לו. לא הפויזן שלי. יש לך סטן? לא. עוד זה, ראול, סופר אטאק, ראול. לא. סטן. תרחק. שים איזה פושן, בעצם לא עדיין. ראול 38. גם תוקף. אני גם תוקף. בית 4. פאק, פספסתי את הסטן. ביי דיקוי. עכשיו ב-HP פושן, ראול. תשתמש עכשיו ב-HP פושן. ראול תברח. אני מת. אני אעשה לך לבית. נראיתי. וואו. בתוך המסכים. אווו. מסתכל עלי? פספס! קורנר רייב. אבל לא טוב לי כאן, אוקיי. אוקיי, הוא לא מסתכל עליך. לא, אתה לא נראה לי תסתכל. תרחיק אותו. אני אצטרך נראה לי להרוג לו. או שתרחיק אותו. היית חייב למות, נכון? בטעות, למה שהשיקוי לא עבד? הנה עכשיו, נראה עכשיו. אני לא יכול, הוא חוזר, רואה? יש לו 40 חיים אבל. או פאק, ראול.
מה? זה נראה לי הבוס פייט. הוא זימן מישהו, ראול. הוא עדיין לא מת. לא, ראול זה לא הבוס פייט. אבל הוא כן כואב. הבוס פייט פתאום נתנזל על התקופה שלי. בוא, עכשיו תבוא תרפא אותי. תגיע אותי. אבל הוא רץ אליך. הוא שומר עליך. ראול, אח בחוץ חיים ראול. רק שלא. רגע, חכי. עוד שנייה. עוד שנייה אתה מוצא, אני יודע שזה לא יהיה טוב, נכון? הנה הוא בורח, הוא בורח. הוא לא פספוס, אוקיי הוא פספוס. עוד קצת. יש! תחזור לחיים ראול. עוד אחוז, יש. עליו. חכי. שאני אסיים. וואו, כמה דברים לעשות רולאפ. כן. אבל תעשה אבל תלחץ של רולאפ מהר. אנחנו מחלקים בלוט. רגע! מהר, תמשיך להתחלק בדלות. אבל אם מקבלים משהו לעבודה של האחר אז נו, מחליפים, כאילו מביאים אחד לשני. קיבלתי נראה לי משהו לעבודה שלך, לא בטוח. הנה, אתה בדיוק קיבלת איזה צ'סט פלייט עליי. מה? אני צריך לסיים. נדב. רגע, מה זה סטרנג' רוק? וואו. ניצחנו את הזה.